זכות בכלל להתלונן, הכל תפוחה מסווה ברוך השם כי החיים שלנו תותים. שלום לכם תלמידי חמש אונליין. אנחנו עושים הכל כדי לעזור לכם, כולל הפרויקט המופלא הזה של מתח חמש אונליין. אל תוותרו, כי בחיים אסור לוותר, זה בונה נחישות והתמדה וערכים מאוד משמעותיים שבונים את האישיות שלכם. להיות תלמיד תיכון, להתקבל לטכניון, לסבול מחוסר ביטחון, עושה חיסור במחשבון, להתעורר בבוקר, להיבחן ביושר, מורה פרטי ביוקר, והמחשבות בעוצר. שיר וואטסאפ כל יומיים, שיר יוטיוב כל שבועיים, ציפיות עד השמיים, לא ישנתי כבר חודשיים. זה לא קל. הודעה קולית והסעה, אלפי הודעות בקבוצה, לפתור תרגיל בתוך דקה, לבוא מוכן אל הכיתה. הסוללה עוזלת, האינטגרלים במחברת, החפירה אינה נגמרת, למה נכנסתי? איזה סרט, סוף סוף הגיע לילה, והמורה לא די לה, מביאה כל תרגיל שבא לה, ויש המון יגרון למעלה. אז אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפוך חמסה וברוך השם כי החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו. טוב, פתחנו פג'ורה, כיתרנו מספיק, כפינו טובה, עכשיו נחזור אחורה, אל הבסיס, זמן לומר תודה, תודה. על העזרה מהחברים, תודה. האכפתיות של המורים, תודה. נותנים טיפים מעולים, תודה. בזכותם שיפרתי ציונים, תודה. תמיד יש מי שהוא זמין, תודה. אין צורך להמתין, תודה. והוא עוזר לי להבין, תודה. לא צריך כבר את הלין, תודה. החבר שעונה ראשון, המורה שמסביר בסרטון, אני מבין את הפתרון, במבחן שלי הכל נכון, ממציאי וואטסאפ גאונים, כל ההסברים נשמרים, אפשר לקרוא מתי שרוצים, גם במקומות לא כל כך צפויים, מעביר למצב שקט במצגות של הפרויקט, עכשיו פתאום אני קולט כבר לא צריך מועד ב', פותר סדרות בנחישות וגם הטריגו די פשוט, עכשיו גם לי יש הזדמנות, לפי השר גם בניתי אישיות, נכנס לוואטסאפ וויב מהמחשב, אני מחובר, לומד, כותב, קבלו גבי הקבוצתי וסמיילי אוהב, חברים נכנסתם לי ללב. אין לנו זמן בכלל להתכונן, פותר תרגילים וכמעט לא נושם, אך הקבוצה שלנו תותים, המורה שלנו תותים, חמש אונליין תותים, משרד החינוך הוא תותים, המתח שלנו תותים, התיכון שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו. אני אוהב אתכם מאוד, מאחל לכם המון הצלחה.